נושא נערה, הוא נושא משמעותי, חשוב, והעיסוק בו יכול לתרום רבות לנערות ולנשים הצעירות ולנשים המבוגרות ובכלל לנשים. לא כל המסרים שהתקשורת מעבירה לנערות ולנשים בכלל הם שליליים. הבעיה היא שהיא מעבירה מסרים כפולים, זאת אומרת חיוביים ושליליים, ועכשיו הנערות צריכות להתחיל להכריע ביניהם. קורה מצב שבו כשאת מסתכלת על הגיליון, את אומרת לעצמך, אני לא מדברת רק בהפניה על נערות, אלא בכלל לקהל המתייחסות, רגע, אני מעבירה פה מסר כפול. היה לנו פרויקט עצום של כמה חודשים, שנקרא נגד הטרור של הרזון, שבו גינינו את הנושא של אנורקסיה, ואז אומרים לי, אוקיי, אבל השאר יש איזו דוגמנית יפיפייה, שמן הסתם היא לא שמנמונת. אני חושבת שיש הרבה צביעות בנושא של יופי ושל... אני חושבת שיופי, יש דבר כזה. הוא היה תמיד, הוא היה מאז ומעולם. זה לא המציאו בלאישה. עד כמה איך מתכופפת לנוכח המציאות של אני גם צריכה למכור עיתונים, ולכן אני לא יכולה לתת רק את השקפת עולמי. אני זוכרת מקרה מסוים שהיה חשוב לי מאוד לשים על השער. אישה כבת 40, מוצלחת מאוד, פרופסור גדולה מאוד, ושמנו אותה על השער, והעיתון לא מכר, לא נמכר. זו הייתה מציאות קשה בשבילי. זאת אומרת, העובדה הזו שהקהל אולי אומר, למה כל הזמן נשים יפות ולמה זה, כן, זה ובסוף הוא קונה הוא לא אותה, קונה, כן. ובסוף הוא לא קונה, אז זו הייתה מציאות שאמרתי, אוקיי, אז בכל זאת אני צריכה להבין יותר את הנושא של מה מוכר. אבל זה השער, ובפנים אני יכולה לעשות הרבה יותר מה שמתחשק לי, בואי נונה. אמרת כאן שיופי הוא לא דבר פסול. אני מסכימה איתך, אין ספק, יופי הוכיח ועדיין מוכיח כמשהו שפותח דלתות, שמקדם הרבה נשים והרבה גברים גם, יש לציין, לכל מיני עמדות נעלות וכסלבריטיז או כל מיני דברים אחרים, אבל אני יודעת שבתור נערה, אולי כבר בחורה, אני מסתכלת על דברים שהם הרבה מעבר, כי יופי זה מבט ראשוני, מעבר לזה צריך שיהיה בבן אדם המון תוכן והמון דברים להציע, תכונות כמו קריזמה, כמו ידע. ולפי מה שרואים בטלוויזיה אנחנו צריכות להיות מאוד ברביות, מאוד נשיות, מאוד מטופחות, אנחנו צריכות לשתוק כזה ולהיות יפות ולהסכים לכל מה שהגברים אומרים. את יכולה לתת לי דוגמה למשל למשהו כזה שראית וזה העביר לך את המסר הזה? באח הגדול עכשיו, אז יש אחת שקוראים לה אלין, והיא מאוד מהווה את הבלונדינית, שכולם אומרים שהיא טיפשה והיא תמימה, ולפי דעתי זה לא נכון, כי היא פשוט בת 19, וזה הכל. ויש לה דברים להגיד, היא פשוט לדעת איך לבטא את עצמה. אתן מוצאות גם בתקשורת מסרים אחרים? זאת אומרת, כאלה שמעודדים אתכן להתפתח? נשים שהן באמת, הן מודל לחיקוי גם בשבילי, וגם בשביל, אני חושבת, נשים חזקות ופמיניסטיות, שמביאות משהו שהוא מעבר למראה חיצוני. זאת אישה כמו אילנה דיין, שיצא לי לראות תחקיר שלה לפני איזה שבוע או שבועיים, אני פשוט התמוגגתי, אני ישבתי מול המסך, מרותקת. זה אחד הדברים הכי מעניינים שנתקלתי בהם בשיטוט שלי ברשתות החברתיות. דיברנו על השתקה, דיברנו על המסר שעובר באינטרנט היום ויזואלית, זאת אומרת הוא כבר לא עובר במילים והוא לא עובר בהתנהגות, אלא הוא עובר פשוט בתמונות. וזאת ילדה שלפני שהיא העלתה את התמונות שלה לאינטרנט, היא קשקשה על הפה שלה וקשקשה על הפנים שלה. המון בנות עושות את התמונות האלה בשביל להראות כמה שמתחילים איתם וכמה שהן שוות. וזה יוצר בעצם מין תחרות. כי בין כל מיני בנות, אז תראי, איתי התחילו ככה. ולא, איתי התחיל מישהו יותר חתיך. זאת אומרת, המדד לאם את שווה, זה אם את שווה מינית. כן, בדרך כלל. עברתי במחלקות הבודדות בארץ שיש לנערות בהפרעות אכילה. ישבתי עם הורים בפורומים של הורים של בנות עם הפרעות אכילה. ישבתי במחלקה הסגורה בחוג של הבנות שמאושפזות שם. והדבר שעובר כחוט השני בין כל הבנות וההורים של הבנות האלה, וזה עכשיו עדות ממקור ראשון, זה שכל הבנות האלו, והיה גם בן אחד בכל הקבוצה הזאת, כולם התחילו בדיאטה. וכולם אמרו שמה שהופך אותם למה שעמד ממול עיניהם
באמת הייתה השפעה של מה שהם רואים כמודל יופי. אי אפשר להכחיש את זה. גיליתי עם הזמן שהגברים הגייז, שכמעט תמיד יעירו הערות על זה שאני לא מאוד דקיקה, הם מלבישים אותי כמו שהם רוצים, לפי גוף שנדמה להם שצריך להיות לי, שזה גוף של נער צעיר, וזה לא גוף של אישה. אני הסברתי למעצב אופנה, שהסביר לי שהגוף שלי הוא לא אופנתי, כי הוא טען היום באופנה זה קו ישר, ולך יש קו כזה. כלומר, צורת גוף נשי. נכון, אבל העניין הוא שהוא מסביר לי את זה תוך שהוא חונט אותי בסמלת ערב, שאני לא נושמת בה, והוא אמר לי שזה בסדר, את לא צריכה לנשום, זה לא הכרחי. אותו דבר למעצב סמלת הקלה שלי, שבגללו סופית הפסקתי לעזר בסטייליסטים גברים, שהסביר לי מכאן ועד שאת מתחתנת, בבקשה, רק מים ואוויר. אמרתי לו, לא, הסמלה תתאים לי ולא להפך. אמנם כלי תקשורת, זה נראה כאילו הם קובעים ומכתיבים וכו', אבל אתם יכולים להיות יצרני תקשורת, האינטרנט מאפשר את זה, וכיצרני תקשורת להשפיע, נכון, לא בקנה מידה של מגזין מגה פופולרי, אבל גם בכל זאת אתם יכולים להשפיע. אל תהיו צרכני תקשורת פסיביים, אל תהיו. ולהשפיע זה לא אומר רק לכתוב מכתב למערכת, זה גם לייצר תכנים בעצמכם. אל תיתנו לנו את הכוח הזה, כי הכוח הזה הוא כוח משחית. המציאות היא לא ורודה, המציאות היא הרבה יותר קשה, כפי שאני לפחות רואה אותה. ואיפה אנחנו רואים את המודלים? איזה מודלים אנחנו רואים? אנחנו רואים כל הזמן כדורגל, כדורסל, גברים, ונשים מעודדות. אנחנו רואים את כל הלוחמים, הגברים, הגנרלים, והם בכל החזיתות, גם בצבא כמובן, גם בפוליטיקה, גם בעסקים, בכל מקום. איפה הבנות? הבנות הצעירות, אני קוראת כאן לעיריית בת ים, שעושה עבודה באמת מדהימה, ויישר כוח. אני קוראת לכם, תנו לנערות במות. מה אמרה לנו חנה? הנערות מושתקות, שותקות? נכון? תנו להם במה, הזדמנות, עידוד לדבר, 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 להבין שאני יכולות וחייבות ויכולות לדבר ולומר אמירה של ממש, אמירה של אומץ, אמירה שמשנה את החיים שלהם ושל הסביבה שלהם. ערב טוב ותודה לכולם.